קצר. כדי להבין את המשך הדברים. כשהסתכלו בפנים לעקוב אחריי, ואני ככה נעשה חזור קצרה. מה הביא את הגמורה קודם? מה הביא את הגמורה בברוכס? זה אוס א', מה כתוב בגמרא שם? שאין דבר במספר מתוך כובד ראש. מה זה כובד ראש? איפה לומדים את זה? אז הגמורה מה הביא שם ארבע דעות. קודם כל מה הביא גמורה בלוזר, לומד את זה מחנה. מורס נופש. והגמורה דוח את זה. חנה לא הראי. ואחר ויש המכנין מה הראי מדובד, וניבל וחזלחוב, וגמורה גם זה דוח. דובד שענה. אחר בשיעה בלייבי, ומה הביא פוסק שטחו לשם בהדס קוידש. על תיקר בהדס קוידש, ובחר דס קוידש. הגמורה דוח גם את זה. אחר הגמורה בגיר מנחם בר יצחוק, איבד את השם ביר וגיל ברודו, כן? בירושלמי לא דוחה, וכן מביא את הפוסק הזה, שטח לשם בהדס קוידש. אוקיי, עכשיו אני מדלג, ואז בייס ושואל, אני אגיע לסוף, אני אחזור לדיוקים. ואז בייס ושואל, בכל זה בכלל לא מובן. לא מלמדים כולם את הפוסק האחרון. מפורש בפוסק, יהיו זה שם בירו, מה? כל הפסוקים היו שאלות, כן? אולי דווקא חנו, אולי דווקא דוד, אולי לא אומרים על תקרה. יש פוסק מפורש, יבד את השם בעירו, יכול להיות דבר פשוט. אז הרב מכריח מזה, שזה לא, פה יש מחלוקת הרבה יותר עמוקה, זה לא פוסק זה או פוסק זה. הם חולקים בעצם היסוד של כובד ראש. מה זה כובד ראש? כובד ראש הכנוע. עכשיו, אם כובד ראש זה הכנוע, אז יש בוויכוח, מאיפה לומדים את זה? כובד ראש זה הכנוע, הרב שואל לא מלמדים את הפוסק איזה שם בירו, פרק פוסק מפורש. אבל זה לא כך מפורש, כי איזה שם בירו לא כתוב הכנוע, יכול להיות ירא בלי הכנוע, אדם יש לו ירא ממישהו גדול. לאו דווקא נכנע, לא פחד ממני, לאו דווקא הכנוע. אז זה לא כל כך פשוט להביא את הפוסק איזה שם בירו. עכשיו על פי זה יהיה מובן החילוק בין הפסוקים. המנדה אומר שמה הביא פוסק מורס נופש. פה כן כתוב שפלות. בפוסק של איבד את השם בירו לא כתוב שפלות. פחד, ירא, אבל לא שפלות. כובד ראש זה הכנוע, שפלות הכנעה ושפלות. בגלל זה מה הביא את הפוסק מורס נופש. אבל גם הפוסק זה לא כך פשוט. בגלל שמורס נופש לא כתוב לקדוש ברוך הוא. מורס נופש, בגלל המצב שלו. מי אומר שזה בגלל הקדוש ברוך הוא? אז מה הביא פוסק אחר? השתחווה לשם בהדס קוידש, פה כתוב השתחווה, ו... מה יעשה? השתחוו, ירא זה השם, ירא, זה ירא, ירא לא כתוב איזה ירא, זה יכול להיות ירא מאוד גדולה אפילו, ירא ביושה אפילו. ביצחק אומר, שלא צריך ירא גדול כזה, מספיק ירא כפשוטו, בגלל זה הוא כן מסתפק בפוסק איזה זה שם בירא, לא צריך דרגה גבוהה כדי בירא, אז פתאום ירא. שזה רק מסביר, זה לא מה וזה פוסק, זה עצם, כי איזה פוסק יותר מתאים להכנוע. כי בשביל כובד ראש זה הכנוע, אז איזה פוסק מתאים יותר. מה ויסוד הפליקטה, מה יסוד הפליקטה? מה העניין של הכנוע, שבגלל זה כל אחד מה יהיה פוסק אחר. אז אם מה יהיה את הכיוון של רוגצ'וב, פועל פעולה נפעל. מה הכובד ראש עושה? מפני מה צריך את הכובד ראש? בשביל הגברה או בשביל החפצה? זה פועל ופעולה. הגברה זה פועל. החפצה זה פעולה, זה חפצה, התפילה. וניפל זה הקדוש ברוך הוא. מה התפילה צריך לפעול? תפילה צריך לפעול. ניפל.
והוא סביבת אובייקטי. תפילה די, תפילה שהקדוש ברוך הוא יקבל את התפילה. שזה הוויכוח. זה היסוד למחלוקת. מה הפשט? אז ככה. כוי ודרוש בנגע אל הגמרי, כשאדם יהיה במסר שיוכל להתפלל, תוכל להירחנוע בנגע אל הגמרי. שהוא יהיה במצב של כוי ודרוש. בנגע אל החפצה, כדאי שהתפילה יהיה לו גדר של תפילה, צריך שאדם יהיה במצב של כוי ודרוש. בנגע אל הניפל, כדאי שהתפילה יתקבל, צריך כובד ראש. עכשיו, בעצם בדרך הולך הפסוקים. הרב נחמן בר יצחק, זו השיטה האחרונה, וזה בעצם מה שבמשך המאורך, שהכל עניין של כובד ראש זה בגלל הגברה. אדם יהיה למס אפשרי של הדס, בואו נראה את זה בפנים פה, זה עמוד 70 בצד שמאל. בעצם לזה החיליק שמהנקציב שמהם למד עם זה. הטעם שהם נחם יצחו סביר לה של עניין כויבד ראש מספקת ירא שבקוס יהיו את השם בירוי שסביר לה את כויבד ראש בו לאח שעשה גברה שהיא במצב של איש ודה עשה דו של תפילה צריך להגיע איש ודה צריך להתפלל לקדוש ברוך הוא לא צורך פה ירא גדולה מספיק ירא שירגיש ירא השם בעיד את הרגשי יתנו את הירא, אפילו אם אין על ירס או אינש, אפילו ירס חטא, גם כפעל עשה לו אדם, שבעומד לפני השם, לבק שצרוך, וממני יסבורך, יספן למשל המחשבו יסוף, יספל לבי שמדעס לכבון את הרצי. זה לא משנה איזה דרגי בירא. אדם הולך לספל למלך בוסטר אדם, כן? אדם גדול, לא צריך ירא, ירס הרומס, רועד מפחד. בעצם אין. אפילו אדם רגיל, אדם לבקש יהודי, אדם אחר, טובה, אז בשעה מעשה הוא לא חושב עליה, אז הוא הולך לדבר עם מישהו, אתה בא לאדם מכובד, לאו דווקא מלך, אתה צריך ממני טובה, טובה לגמח לבקש מישהו, הוא גבה, סך הכל. אז הוא זוכה אליו, אתה תתפנה, אתה לא תחשוב על שעה דברים, אתה לא צריך לדבר בי שוודה, אבל מה שירה, לא צריך לזה הרבה ירה, זה לא ירה מדרגה מאוד גבוה. ידע שמנחם בר יצחק. אפילו אם אין אין ירס או אין שפל, או ירס חטא, פועלת על אודום שבעומדו לפני השם, לבקש את רוחו, במני יתבורך, יתפן למשל המחשב הריסון. הגברה הוא הרוע, הוא במצב של תפילה. זה הכנוע, שיפול על הגברה, מספיק דרגן למוחה. בקבון הרציה. מי שלומד את זה, מי שסובר, מי שלומד את זה מחנה, מורה סמובוש, הוא סובר בגלל הניפל. כשמשבורך יקבל את התפילה, צריך לב נשבר. אז מילא לא משנה, בהתחלה הוא אומר, לא כתוב שם לב נשבורך, זה לא משנה. ברגע שאדם לב נשבר, כשמחה שבא אלוהי. כתוב, יש תפילס עוני ותפילס עושיר, כן? תפילס עוני יש למעלה, כתוב תפילה למוישה, תפילה למוישה כתוב בתלם, אומרים תפילה למוישה ותפילה לעוני, תפילה למוישה תפילס עושר, מוישה למה אני מתפלל. עוני זה יהודי פשוט, אבל יש לו לב נשבר, ביטל. זה אפילו יותר מתפילה למוישה. כתוב אפילו איזה משהו מאוד יפה, הרבה קודם אביב במיימר. תפילה של יד זה מרמז על נושים פשוטים, תפילה של ראש זה מרמז על במוישן. תפילין של יד, נניח מליפטן תפילין של ראש. זה בא לפני. תפילין לא עוני יותר מתקבלת מתפילין למוישה אפילו. פוסי, על זה אבית על עוני נחי ריח. יהודי אלף שלילה נשבר כבר מקבלת תפילה שלה. אז הוא אומר לי, מטורץ השיילת, לא מכתוב מורס נפש, לא משנה מה הבא מורס נפש. עוני, יש הניפל, אז בוא חשמע את התפילה שלה. זה מה שאומר כפנקם. המדום הדיאל והקוסי עם מורס נפש, שבו מתגיש רגש המרירס, סביר לה את הכויבד ראש פועל, שתפלוסת יזכב לה אצל הקדוש ברוך הוא, יגפרש בקוסיב, וזה אבית הלאוני הנחה הריח.
נגיע מכמה מקומים שברוך הוא שומע את תפילה זוני, לא משנה מי זה. ופה למדת, כדאי לראות את זה בפנים, פה למדת באור 29, מצאים פה את המים לא 29, ב-31. מצאים פה תרחוב זין, אם מצאים פה, נאמרים כדאי שמחה לקלב, שום זה יותר מפורט אפילו, יש שם אריכס גודל שם, שלוש עמודים. שמדבר שם, תפילה אושי, תפילה לאוני. אמר לי שפילה לאוני. יפה, מה למה גדולה? ואוכן, אין אף כמינה, מה הסיבס אמריץ? לא משנה לא מה. מורס נובש אמריץ מבומתי, הוי לא ילודים. כרגע שעשיף לסגוירם, שהקדוש ברוך הוא ישמע על התפילה וימה לה בקושס. יהודי שהוא איזה נשבר, ברוך שמע את התפילה. לא משנה ממה. אחר כך יש המנדומה שלא יבין משטח מלאך וקוד שלו בירסכו אוי בהגרס קודש. יש ארבע שיטות בגמרא, הרב מחלק את זה לשלוש קבוצות. מי שלא יבין משטח ומי שלא יבין בהגרס קודש זה בכללות אותו דבר, יש טיפה נפקי מנות מה נראה, אבל בכלול זה אותו כיוון. כי יש פועל, פעולה ונפעל, וזה שלוש שיטות, אבל יש ארבע בגמרא. אז הוא אומר, השני והשלישי, האחרון, הוא סובר פויאל, זה אנחנו בריצחון, משהו שיהיה לו קצת ביטל דרכי הרקע, שהוא יכול להתרכז טוב בתפילה, לא לחשוב דברים אחרים. השיטה שלומד ממורס נופש, זה השיטה הראשונה, הוא סובר בגלל הניפה, שבוך יקבל. השתי שיטות באמצע, זה יפשיע רבי יוסף חנינה ורבשיע מלאבי, הם סוברים בגלל החפצה. פה אני רוצה קצת להתרכז, להתמקד ויותר להסביר את זה, אז בואו נראה בפנים קודם. בירה למנדומה דלפינה מהקוסף ושטחווה בירוסייכו, או אם משטחווה לבדת קודש, זה יפשיע מלאבי, המוירה על ירה מחמד בושה, הביטה לגב הקודש ברכי. הרי זה בנגעי לחפצה לתפילה, כי מה יישא התפילה דוירש שעודם ייר עצמו כאילו עומד לפני השכנה. שבלי זה אין כאן חפצה של תפילה. מה זה נקרא עומד לפני הקדוש ברוך הוא? והרגע זה שעומד לפני השכנה קושי בזה שעודם היא במצב של החנוך ושיבלס, אבל לא סתם. ולא סתם לב נשבר, ולא סתם ירק באופן כלולי כמו רב נחמן בר יצחק, אך צריך להיות ירק רציני. בואי ושמסבט לגבי רואי מסוכאי לשאוי מדלפונו. עכשיו פה, הרב המצאים פה ב-33 הרב חיים, אני אגיד לך שהנקודה בקיצר, כי אני רוצה לגמור להם את השיחה, אז אני ממשיכה לה, אחר כך אני נשאר לנו מקווה שישאר לנו זמן, אני אחזור עוד הפעם לאור 33. אבל הנקודה זה הדבר מככה, יש רב חיים מפורסם, שהרב מביא אותו במכתבים, בשיחות, בכמה מקומות, יש לו חיים חידיש מאוד גדול. הוא שואל סתירה ברמב״ם. ברמב״ם כתוב, פעם אחת הרמב״ם אומר, יש חמישה דבורים שמעה כמו עושה תפילה, אז אחד אומר, מי כוונה, מה זה כוונה? ירץ עצמו כרואים לפני השכנה. יש הלוכה ביותר מאוחר, שום הרמב״ם כותב שאדם שלא יתקל, עיקר כוונה, צריך לנחם בתפילה, אבל עיקר הכוונה ברוך הוא, שואלים באובס, אם לא יתקם באובס, אז צריך לחזור. הלוך. אז הוא הסתיר, רגע, פה כתוב שזה עין התפילה, מי שלא מכוון, אוי בנשכן בכלל לא התפילה, לא כתוב באופס, כל התפילה. התפילה ביקר שמונה עשר, בסדר. אבל כל התפילה. אבל שום הרמב"ם אחר כך הוא אומר, שזה לא רק באופס. איך זה מסתדר בשני דברים האלה? אז רב חיים מחדש חידוש גדול. יש שתי כוונות. אוי בנשכן זה כתוב בכל התפילה. שום דבר פרשי המילס. פרש המילה זה מעכב רק באובס, אבל גם איפה שאתה לא מחב מפרש המילה, זה לא מעכב, אבל אתה צורך בשעה זאת אפילו לדעת שאתה אוהב לפני הקדוש ברוך הוא, וזה ליקוב. עכשיו בכלל אומר שם, כי מי שלא מחב, זה חומר עצומה, שמי שאוהב לפני השכנה, אותו מילים כאילו לא יתפלל. למסעסק, וכאילו לא יתפלל. כי לא אומר אותו מילים. טוב,
רב חיים אומר זה בתור רמב״ם, זה לא אומר זה בתור פסק הלוך, אבל המייסי כך מובן את הרמב״ם. כך הוא למד את הרמב״ם. כן, זה ללוך על המייסי, אבל כך הוא אומר רמב״ם. מה שהרב אומר רבי יותר מזה. מה זה יבואים לפני השכנה? הולך פחן דבר זה בניגלה. הרב הוא לדבר בסיגן של חסידס, מה זה לפני השכנה? לפני השכנה לא סתם לפני השכנה. פה צריך להיות הדרגה הכי גבוהה בירה. זה מה שמועסית פה. ובלי זה אין חפצה של תפילה. אז לא התפללת. אתה לא לוקחת עשרי, אתה נענת בידיים בלי עשרי. לא עשית שום דבר. ככה רבך מגדיר זה. הרב מוסיף עוד. אז אני אראה אחר כך, לפי הזמן שיהיה לו, אני. אז אני חוזר עוד פעם. מה שיוצא פה ככה. אנחנו בריא יצחוק חסר בה גברה, פה חסר בה ניפה, שיש בו חיכה ברוסת תפילה, צריך להיות מורס נפש. הכי חמור היא תפילה, אתה לא התפללת בכלל. זה לא שפועל וניפה, אין תפילה, אתה לא לקחת עשרי. כדאי שיהיה חפש של תפילה, צריך להיות אדם במצב של עומד לפני השכנה. זה כתוב ברמב״ם, והרב מבאר את זה, מה זה עומד לפני השכנה? בואו נראה לפעמים את הלושנו. המנדומה דלפינו למעקוס ומשתחנו בירוסייכו, או אם משתחנו לשם בעדס קודש, המורה על ירם מחמס בושה, עם בית לגבי הקדוש ברוך הוא, הרי זה נקרא לחפץ את התפילה, כי מה יעשה התפילה דורש, שעודם ירא עצמו כאילו עומד לפני השכנה, שבלי זה אין כאן חפץ של התפילה. והרגש זה, שאוהבים לפני השכנה, עכשיו, זה כתוב ברב חיים גם כן, אבל הרב עושה פה, כושר בזה, שאודים במצב של החנוע ושיר, באופן שאני מסבט לגבי רואים מסוכה, שאוהבים לפעול. בגלל זה הם מביאים את הפוסיק, השתחלו לשם בדס קודש, והשתחלו לקודש שכו בירסכו, שזה מבטא את העניין של, זה מדגיש את העניין של ירס הרממס. זה נקרא עומד לפני השכנה. אחרת חצר בחפצה של התפילה. עכשיו פה, הרב מסביר, מה הרב שיעם הלוי עם אחד מויסיף על הרב יוסף בחנינה. הוא מביא פוסיק, אשתחו לכל שכו בירסכו, שיעם הלוי מביא פוסיק של הדס קודש. מה רוצה להסיף? נכון, על פי כל הלומד הזה, שניהם אומרים אותו דבר, שניהם מדברים על החפצה. מה הפוסק שבשיב עליו יותר חזק? יש לבד, הטעם שבשיב עליו, להסתפק בקוסף, ואני אשתח לו. אלא יאללה ומשתח לשם, בדס קודש. אל תקר בהדרס, אלא בחרדס. שטעם היא בעיקר מצד תוכן הקוסף. שדווקא בקוסף זה מודגש ביוסר ביטל השם. איך? א', חרודו, זה לא ירא סתם, זה ביטל שחוידר בכל מציסוי, עד שגורם לחרודו. חרודו זה יותר, אבל חרודו גדול נופל עליים, חרודו זה מה על... חרודו מסך לקצת אדום, בקיצה חרודו זה לא סתם ירא, זה משהו הרבה יותר עמוק. ועם לא יחרודי, הייתוק השויפה בעיר, ועם לא יחרודי. חרודו. בייס, חרדס קודש. שעוד מרגיש קדושת הקדוש ברוך הוא, שזה מביא לידי חרודה, ירס בושה. עכשיו קיבלו שירס חוסתם, בכלל, כל אופן ירס השם. גם ירס עוינש, ירס חטא, לאו דווקא, לאו דווקא, לאו דווקא, כך הוא סובר. למרות שאצל רבשים, אצל רבי יוסף, אני נראה במדגיש, שזה בירסי חו, כך אמרתי שקודם. אלא תוצאו מירס השם. בסדר, אבל אפשר לפרש ירסי חו גם אחרת. על פי זה יש לא אומר שזה שכוסף, אז שעובר בשואל גם שאלה למעלה, מה זה אל תקרה? אני אסור נקלל, אז אמור שואל שאלה, אמור דויכם, שיהיה מלאי בי, אולי פשט אחרת, הדרס, קודש, הדרס, כפשוטו. אני אומר, מה זה שאלה? אנחנו יודעים בכל פעם, שבשעה עשר פעם, אל תקרה, שתיים, אל תקרה זה לא שלא שואלים למטפר של הבושת. אז לא מגמור, מפריך אותו. אם היה מסבירי שאלה, מה מביא את זה? זה לא סתיר על ה... זה שתי פרושים. פה הרב מתארץ את זה. על פי זה יש לא אמר,
שזה שכוסף נאמר הדרס קודש, שאם עליו היא צריך לידוש על תיקר בהדרס, זה יהיה בחדס. לא, אנחנו חנם את זה לא הסתיר על פרש הפושט. לא רק שאני הסתיר, לא שזה פשיב עליו, אלא אדרבה, זה נגעי לעניין דקוי ודרוש, יקנל. הכלל דה תיקר שאני בוא לעקר פרש הפושט, אלא איזה בולות. איך? כי בגדי להגיע לחדרס קודש, יראה בושט, זה בא את היסבולנוס בהדרס קודש, גדלת השם, הודרוי וגדלוי ודרוס של הקודש ברוכים, ויראה ברמב״ם, היכה דרך זה ירוסו בשעה שהסבוינינו דם במייסם ובריאים הנפלויים, הדוילם, ולא שנרמו, שלפנה תפילה על אודם לסבוינים ברואים מסוכאילים ושיפלס אובם. אדרס, פתוח, הם מפוך. זה מסייל הפרש שלו בשיהם עליי. מאיפה בא אחר? דס מה אדרס? זה פה יש משהו מאוד יפה. הרב עושה רב נח בריץ כגומר שמה? שמוס מדרגה נמוכה בירה. שיב עליי, הוא דורש הגדרג הכי גבוה. עכשיו שיב עליי ולשתו עושה, ולאחר מריץ ולשתו עושה. יש לו אמא שם, לאחר מריץ לסויבר, לקוי ודרוש. הנה, ירס, הירס סתם. ולשיב עליי ולסויבר, דקו על ירס בוי, שזה ירס מאוד גדולה. ביטל בתכלס, חרדרס קודש, קודש, ושיטה יוזל. זה מאוד יפה, זה שיטס פוילן. עד עכשיו הוא רוגת שובר, עכשיו בא פוילן, הוא פה רב חיים ורוגת שובר ופוילן. שיטס פוילן, הכל בשיחה אחת. חוץ מכל אקסידס שיש, עבודה. עוד מעט היא המאגית פה גם כן. הכל באותו שיחה. אבל בוא נראה. מי שספסוי את הכתוב, נימני כמה דבורים שבוטל משמסר תלנו פלוין. בניים משמסר רב, בוטל ירסכה. מור שאומר, נחמן, שזה רב נחמן בר יצחק, כמו שמובר בהורה, ותיסני ירסכה, דיקנו. ואר מוקום אחר, נו מה, ירסכה, דיקנו, מה אפשר לזה? שבוא נעשה, נחמן היא, שאי אפשר לא אימא שבטל לגמרי מיר ירסכה. אי אפשר בלעבוך, ירס חד חייב להיות כל הזמן. עד שגם בדור הזה הילודים ביועסר, ואפילו בדור הדיקס זה משיחה. המתיר בגמור שום ומציה ומציה לא כל כך יופה. יש להם בידי זה ירס חד? אלא שדרגי, פחוסי בירם, בסדר? אז אם אשר נחמן אומר, רטיסטן ירד דיקנו, התכוון, אז אם נחמן יתחול את רשתו סוי, שמספיק ירד נמוכה, זה מה שאומר שום, לא תגדירה, כי ירד מספיק ירד. כי כאן הוא, דרגה שלי, מספיק ירד נמוכה. מה, די אומר, נחמן, די כאן הוא, שהוא יסייץ לדרגה זה ידי ירס חד סתם, כי זה יבל בגמורה, שאם אתם נחמן יצחוק, אומר לי, כלדוי, בריך, גם למה, הבן שלו היה יגנת, ושוף עשה יגיל ירשי, אז לא נתנה לו, ילכת בגיל ראש. אומר לי, כעשה רשך, כי היחד דב לא חיים עשה בשמיים. יוי, מחד נופל גלים, אם עליו הרשי, אילמה יצרה, תוקפה יצרה, ויואי בתחיל עשה בדוסו, יואי דרגס ירוסה, בואי ונשיסקי לגלימה. הוא צריך כל הזמן מסקר תמידי. נו, איזה דרגה הזה, יודעים שבלי הכיפה הוא מיד הולך לגנוב, אז זה לא דרגה גבוהה בירס חד. אבל ככה הוא בתחיל עשה בדוסו, דרגה נמוכה, אז אפשר דיקה נו. הרי בכך שפה לגמור בסויטים, לגמור בשבס. ממה שזה אפשר דיקה נו. מה עם סיפור? נכון? בלי הכיפה, הוא רוצה ביד לגנוב. נו, אז זה סימן, זה לא דרגה גבוהה בירס. דרג זי בירס חד, די אי אפשר שתתבטל. אז הוא אומר, תיסנן, תיסנן ירס חד. זה שייך את הכל איך הדרך המסור, בכל מוקם, בכל זמן. וגם כאן עוד אל שתוסוי. אז הם אוכל פה שלוש גמרות. הם אומרים בברוכס, הם אומרים בשבס, והם אומרים בסויטה. שקוי ודרוש המניש בכל איך הדרך המסור, לתפילה, אין הדרג נעלות בירה, שאין שאולך הנפש, אלא ירס סתם. ירב שיהם עליי, והיא גם גנרך לשיטו סויד. נספירה את הכויבת ראש שלא ירס חד, אלא חרדס קודש. תח זה הביטל. לשיטו זיול. שספיר עליי, נו וגדוי למקולון. וכל המעלה שנים לברס על פחס ביואר. כויבת גם ירס חד. כי לדעתו עיקר המיילי הביטל והשיפרס. הנובה. יביר בזה את הנובה גדוי למקילה. כל הנובה שהיא ביטל בעצם. כתוב מקום אחר. זה לא מבאר פה, שלח לפה לומר מקום סחרים. סביר לי, בנידן דדון, שזה מיה מיילס הכוי ודרוש, שצורך לי את בתפילת נחזר את חלדס קוידש. ביטל, ביטל בעצם, לא סתם ביטל, ביטל בעצם. יש לו איסף, שגם זה אפשר מלאי בסביר לי, הכוי ודרוש מגיע לעצם חפצי דתפילה. ושאותו זה עוד, שאומר, בואי הרי, כמה גדולים נמוך הרוח בנה קודש ברוך. מי שדעת לשפיילה,
מה עוד לא בא? כל סבקיל, היקר, כל קרבונוס כולו, שנאמר זיו חלקים ליך נשבורו. בעיניי, תפילה שמוקם עבוד, שמוקם עבוד, שזה גוף, הרי תפילה כרגע תמיד יפתקנו. זה רק אוילה. המחר פרס, המצא עשה לחוד. שייקל, דה שיפלס, מה עוד לא בא? כל סיב. כל קרבונוס כולו. שמדי מיבן שקש עודם, זה משפרץ, בתפילה עושה. אז זה פועל אילוי שלא היא בערך בתפילה עושה. כי התפילה בעצמו, מצד עצמו היא, זה רק כמו איתומית. אבל אם ישיב לזה, התפילה שלא היא בערך יותר גבוה. עוד רבשים עליי וגם פה לשיתוסה. עוד לשיתוסה בסויטה, בעובד זורה, שהנובה גדולה למכילה, שהתכלת זה שיפלס, זה שיפלס בדרגה גבוה, שיפלס בעצם, וגם מה שאומר, שום, שכמה גדול לנמוך הרוח, זה הגמור בסנהדרין, שהמייל של שיפלס באמת, כמה זה גדול. שאין רק הוויד של כל מהויד הלכוד, אלא הוויד של כל הכבון הסקילו, יש לו ימי של דעת, שיהיה מלאיבית, זה תורך מה של כל הכבון הראש, שבו ליפול שתפילס עודם תהיה כנגד כל הכבון הסקילו. או, זה מאוד יפה. אז האדם מתפלל בלי כל הכבון הראש, אז התפילה היא כנגד תומית. אבל האדם מתפלל בשיפלס, בשיפלס של שיהיה מלאיבי, כל הכבון הראש. מיבין של זה דרושה, דרושה דרגה נעלת ביועסר, מחנוב ושיבלס ירם בושס. זה דרגה של שיהיה בלילי. בקיסר, אם אנחנו בריצחו יוכל לשתו עושה, בגלל זה, מה יבילה כתפוס, יגיד זה שם פיירו, אבל שיהיה בלילי, דרושה דרגה מאוד גבוהה בשיפלס. אז מה יביפוס יחם? והרבה סיפכים אומר אותו דבר, רק שיהיה בלילי עוד יותר חזק, עוד יותר מדגיש את זה, כי בחטרס קוידש, פה מועצת גם למטה אורה, שקוידש זה חוכמה, זה ביטל, זה ירי אלוה. קיצר, שיהיה בלילי ודורי שירי אלוה. זה פשוט ביטל, ביטל בעצם. עכשיו, מה יביא פה מהמגיד? זה מהשיחה שלומד מקוידים, יש לו איסיפ. ביר בשיט צריך שיהיה מלאי, וכוי ודרוש על פי פרש של המאגד, דיין עומדים, אלא מתוך כוי ודרוש. אז המאגד אומר, אנחנו נדבר עם זה בשיחה עוברה, אל תספלו בשידור של חוסר לך. תספלו על הקווידה שיש בראש, בשכני כביוב, שכל כמונס תפילוסוי להשפיע בשכנס איזוי. כוי ודרוש, אני כוי ודרוש של ראש לכל ראש, שני הקודש ברכים. זה הלושן של המאגד. אבל אתה פה מציין למטה, פה השיחה שלמדנו, בחלק קוף ג' באור 52. ולכן צריכים, שזה אפל גדר התפילה על פי הלוכה. שאני אומר בקושי צורך עודם דווקא. אז זה הולשום כל הריחס, שבפנים יש, הוא רוצה, בסדר, אבל בפשט הזה נגד הלוכה. הלוכה התפילה צריך לדעת המספר עצמך שהוא צריך, לא? לא משהו שבחר צריך, שהוא צריך. אבל פה יש ביר אחר, יש לא מרא ביר בזה. כבונס המגד היא שצורך עודם ליאס בדרגה נעלת בבית זה השם שבוטל לגמרי קם מזבורך ובתחס הביטל ועד שכל מציס יעין אלי בטיל על השם, זה המתיה שלו. אם המילה זה בכל שצורך, פה ברא הוא יותר עצמת פשוט. איך זה בסדר למהלוכה? התשובה היא, זה בדיוק המגד מתקרן. שאתה צריך להגיע למצב שזה יהיה הצורם שלך. זה לא שמתעלם מצרוך. זה מאוד מעניין פה. זה גישה אחרת לגמרי מהשיחה בחלק קוף ג'. שאומר, אני שואל לך וכאן, רגע, אבל לא אפשר לעשות לא אוחזים בזה. בסדר, פה לא מתייחס לזה. אין לך למה. אבל זה מה שהמגיד דורש. המגיד לא יכול לחלל לך, אבל המגיד דורש מיידוי. אתה צריך להגיע למצב, נכון? תפילה זה צרוך. יש פה, השאלה מתפצל פה. שום הרבה שואל, אבל איך יש זה כדרישה לכל יהודי, זה נגד הכלום של תפילה. פה הרבה מדבר מכיוון אחר. הוא אמנם אותו יהודי שכן אוחז בזה. רגע, לא כלל יצאו, זה עוד שאלה, זה מדבר בכלל לקוף ג'. הוא אמנם שאלה אחרת. אותו יהודי שמתפלל לכבוד ראש, יהודי בא בדרגים, פלל לכבוד ראש. רגע, אבל אתה לא מתפלל עכשיו, אבל אתה לא מכלל מי יצאו תפילה עכשיו. השאלה לא תבוא מדרגה, שומר רבי שואל מה עם כל יצור, כל יצור מספר לזה, כל אחד אכפת לו השכנה. זה רבי צום מדבר. פה מדבר משהו אחר. אותו יהודי שמתפלל על השכנה, זה פה ככה, זה פה משהו מאוד מעניין. אותו יהודי פשוט שבחר שצרוך, הוא מקיים מצווה זמנת תורה.
אותו יהודי בעל מדרגה, שמתפלל על השכינה, הוא לא מקיים את התפילה בכלל. אולי יש לו צרכים. זה המגיד יורצה. זאת אומרת, כשמתפלל רגיל ברכה, הוא לא עושה את מה שהמגיד יורצה. נכון. אבל זה יש הוי שיחה של חלק עובדים. פה הרבה מדבר מכיוון אחר. מה עם אותו יהודי? אז אותו יהודי לא מקיים את התפילה. בוא רב אומר, לא, כן מקיים את התפילה. זה בדיוק מה שהמגיד אומר. כשאתה תתעלה לכזה מצב, תסתור. בוא נגיד ככה. יש שלוש אנשים. יש אחד, יש הקודש ברוך הוא, כמו כן יש לו צרכים, נכון? לגור את השכנה, אבל בסדר. יש לי בעיות שלי. אני לא צריך להתפעל, אני מתפעל על הצרכים שלי. זה א', יש בייס, הוא זה שהוא מפקיר על הצרכים שלו, לא אכפת לי הצרכים שלי, הוא מתפעל על הצרכים של הקודש ברוך הוא. שניהם זה לא בסדר. שניהם זה לא בסדר. הראשון זה לא בסדר, הוא לא מקיים את המגיד, לא מספר על הקודש ברוך הוא. השני לא בסדר, הוא לא מקיים את השולחן ערוך. אז רב אומר, יש מצב שלישי. שזה לא, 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 אני מבטר את הצרכים שלי, אבל כשברוך יש את הצרכים אחרים, אני פעם של הקודש ברוך הוא. לא! המגיד רוצה שזה יהפוך לי את הצרכים שלך. לי יש צרכים, אני צורך פרנס. הקדוש ברוך הוא יש לי גם בצרכים, אז אני לא מסתכל. אבל הצרכים של הקדוש ברוך הוא, לא שלי. בא המגיד ואומר, איך לומדים המגיד בלי השיחה? תוותר על הצרכים שלך, תספר על הצרכים של הקדוש ברוך הוא. הרב מכניס פה במגיד, אוי מרק. הרב הל את המגיד בדרגה. זה לא שאתה תוותר על הצרכים שלך, וצריך ותתפלל על הצרכים של הקדוש ברוך הוא, זה לא מספיק. אתה זוכר לך נגד הלוך. אתה, זה צריך להיות שהצרכים של הקדוש ברוך הוא יהפכו להיות הצרכים שלך. לי, אני אגיד לך דוגמה בגשמיות. How is this all, כן? מה בדרך כמו איכו? יש לך עוד? יש לך צרכים שלך. חייך הקודם, על פניק לחייך הקודם. על פי פנים זה לא מחייך הקודם. הצרכים של השני אכפת לי בדיוק כמו שלי. זה מה שהמגיד רוצה, שהצרכים של הקדוש ברוך הוא, זה יהיה הצרכים שלך. אתה לא יכול לישון בלילה, אם הקדוש ברוך הוא נמצא בגולוס. זה מה שרב אומר. זה אוים בקבע המגיד. כן, מה שאלת? זה מה שהמגיד אומר. זה המגיד אומר. פה הרב לא מדבר שכל יהודי, פה הוא הולך בדיוק הפוך מחוב ג' לא, הפוך, זה שתי כיוונים. פה הרב לא מדבר על כל יהודי. אין לוחן אמון, מדבר על, עוד מה תראה. זה הרב שיהיה בלייבי. יהודי יורך את היר אלוה. ויר אלוה, זה יחיד אלוה. זה המגיד דורש, יהודי יגיע לזה. זה שהמגיד רוצה. מה שהרב מוסיף פה רק זה, שלא, זה לא מתנגש עם השכן ערוך. כי אם אנחנו ניקח את המגיד כפשוטו, אז יהיה בעיה. אני אכלו מכם יחס תפילה. שם המסגר שלנו, שם בדיוק יקיב נפוך. זה לא סתיר, אבל שם עוד נפוך. שכל יהודי יש לו את זה בעצם. כל דבר יש פרוטו של מקרא, זה את העומק הזה, זה לא מבטא. נכון, לא משהו סתיר, רק כמו שזה יקיב נפוך אבל. פה הוא מדבר אותו יהודי בעל מדרגה. אז יכול להיות שפעם מבינו את המגיד, פשטו מי אין את המגיד, מסתם כולם מבינו את זה פשטו. תוותר על הצרכים שלך, תספר לקדוש ברוך הוא. הרב לא מסכים לכזה כזה, מה זה תספר לך, מה זה? אז אתה... פעם שמעתי את הרב. יש הביזה שלישי, יהוא מן השמיים, יבנה בן האודם, כן, זה שומע, מואר פסיק, הרעש, אותו, זה דבר מפורסמים. אבל פעתי הרב דיבר, כזה, כוח. מה זה יהוא הביך למן השמיים? הקדוש ברוך הוא ייקח מידע מסוים, מיצה סמנה טוירת, והוא עושה לבי קדוש. מה זה יובה מן השמיים? מה הקדוש ברוך הוא ייחד? מה נענה לך, יש לי למצווה? איך יכול להיות כזה? זה לא יכול להיות, הרב לא הסכים כזה דבר. זה לא יכול להיות כזה דבר. יש אולי ציווי לבנות את עצמי קדוש. מה הקדוש ברוך הוא ייסוד מן השמיים? הרבי, עושה תיווך, מסביר את זה. אז איך זה פה? מה זה פעל הקדוש ברוך הוא? אני יש לי למצווה להתפלל, אתה לא מקיים את אשר אמר לך, אם ככה. יש דין שיהודי מצטעסם על התואל להתפלל, לצורך.
זה לא יכול להיות שלא יהיה ככה. מה אני מודיע? שזה יהיה מה אני מתכוון? אתה צריך להגיע למצב כזה שזה לא שאתה מספר בשביל הקדוש ברוך הוא. אתה מספר בשביל עצמך. אבל מה אתה צריך? מה שהקדוש ברוך הוא צריך. זה ביטל של עבד, עבד, מה שהם יחדו שם במלחם החבור. תחת זה ביטל. זה עבד פשוט. השמחה של עוד זה השמחה של עבד. זה מה שאומר כאן. ולכל צורכים, שזה חפק ידר התפילה, פי הלוכה, שעניון לו בקושי צורך עודם דווקא. שאומר רבי ירבזה, שכמו נסם בגדי, שצורך עודם ליאס בדרגת נעלת בבית זה השם, שבוט לגמרי כמה יסבור. ועד שכל מציס עין אלה ביטל השם, איבא מיילה זה בקושי צורך עוד. כי עין צורך כלום לעצמו, וכל דגוס וצורך עוד עין צורך עוד. ישמעו לרות נשכנה, לא גם מספל על הכוי וזכנסו נשכנה גבי יום, ראי שזה קורה שם. ויש לא אמר שזה דרגי זה רפשי המלאיבי, שנכנס חי לגן עדן, שאיני כזה שהגוף הגש מיעל לגן עדן זה יכול להיות, תעצור מזה מצב שעוד נבוט לכל כך, גם בקדושו זה יסבורך, עד שדבור עם גש מהם טוב סמוק קומץ לכלל. וגוף עם כל עניונו, אלא כלי לנשמו סוי. שיחלק לכאן ממעל ממש, לא כאן גיף כזה יוכל לקרון את החי לגן עדן, מוקם לא. לא, לא הגוף לא יוכל להכנס לגן עדן, אלא גוף הוא גשמי. יהודי גדל, לא גוף גשמי, זה גוף לא חי. זה משהו מה שמסביר גם בזה שם. חי הצדיק אין חי בשורים. אלה חי, זה חי בשורים. הגוף שלו זה כלי לנשום, זה הכל. לא גוף. זה לא שיש גוף, אבל זה לא גוף באמת. זה כמו שיש הלוחה בשם שם. המועצי קיילה. אם יש אוכל בפני, אם יש שם... קיילה בוט לא אוכל. שבלוי מי שסבילה את זה, שיהיה מלאיבי, שכוי ודרוש, אני דרג את זה לבוי שיהיה ביטל בתכלס, ועוד ולוסי מתוך כוי ודרוש, ראי שזה כל דרג. מה זה יש לו הויסים? מה מדבר פה? מכוי ודרוש, כן? אין מפעם תוך כוי ודרוש. אבל לפי שיהיה מלאיבי, מה זה כוי ודרוש? לא סתם כואב ודרוש, אבל נו, ושיב לזה, אבל יותר מזה. כואב ודרוש, מה שאמרנו על כואב ודרוש. איפה את כואב ודרוש? אנחנו מדברים על כואב ודרוש, יו. אבל מה זה כואב ודרוש? מה שאמרנו על כואב ודרוש. עכשיו היא חותל לבבלה. בבלה וירשם. בבבלה, דמור את דוחרת, אם שיימן לי. וירשם לא נביא אותו. לא, בו. בבלה זה חושך. שוב, אי אפשר להגיע אם שיימן לי בבבלה. אבל בירשם, כן. זה אור. ירשם מביא גם יותר מנחם ברי יצחון. אבל ביחד שמוני זה מדרש, זה פרימס הטויר שם מביא רק על שבע לי. אז יש ירשם, בבלה, ליחד שמוני. זה יוצא כפתר ופרח. על פי כל הנאז ועל פי זה בבלה ירשם. שהבבלה מעסיק של לימדים אבו מבדל שם בירו. ירשם מביא למסקול מבין הלימודים. גם משתף על השם בת דסקוידש, וגם על השם בירו. בואו ולמצב של גולס, שאין שום גיל הקדושה, ועד שגם התלמיד בבלה אומר, ועכשיו כמו שמעני, אפילו תלמיד בבלה, לא רק הבובל, תלמיד בבלה. מצב של חושך ואלה ואסתר, לוחם בתלמיד בבלה, מה עשיתי לעשות אנחנו בריא יצחות? דלפינן, כוי ודרוש, מביא את השם בירו. דני ירס חט, כנל בריחה. כי במצב של בובל, חושך, פה מודגש, אי אפשר לתבואי מי שיסור על יויסטר מדרג זו בלי את השם. וכך ניסי גם בשביל הנורך. שאין גם תלבן ירשלם, תוי לסי את ישראל, שום אין השם מלכך ומראי שאתה שונו ודחת שונו, יויסטר קל להגיע למדרג את נעלת יויסטר בלי את השם. לא כאן להיבה שום גם דעשר בשביל הלאיבי. ועד רב די זה היבה לרשוינה, כי זה די יקרי, שלפינו לא משתחל לשם בת הסקוידש, בחרת הסקוידש. מה עם הילקת? יש לא אמר שהילקת הפוסטים שתחל, מה עם הרבי דעת רבשים הלאיבי? שבחלק המדר שבתוירת, שרוב סויית סנטויר גניזם בגודס, מידי שהתויר כאן הפנימי של כוי ודרוש, לא יש מוקר חכלי, רק כדעת רבשים הלאיבי. שכוי ודרוש היינו הביט לחדס קוידש, ועד לכוי ודרוש פיפר שם מגיד, כוי ודרוש, ראי שזה קורה. עכשיו פה הקטע האחרון, יש לו אמר, פה זה משתלב עם חלק קוף ג'
מה שנרמד קודם, השיח הקודמת. יש לו אמת, שמדת פנים יש הנשומה, שבכל אחד ואחד, בכל תוי של כל אחד ואחד להגיע גם לדרג הזו, על כפון עם שמץ מניע בעבד קוצאי. ועוד אפילו נשמאס, שנשפה כבי אוכל משכן הסיזוי, שימיל הלילה, החסור, נעיקרית, זה שכנת בגליסה, הקיים, הייד, נשום שם, נגיד לך שוויס, חושב בורך, שוב עמו, בגולה, עמית, זה השניים, ומאי ומאי ממש. אבל בפנים, נכון, זה אותו נקודה. נכון, הוא מציין פה, זה חלק יתת, סקל ואורה 52, מציין חלק קוגיל, מה שאנחנו למדני, וגם חלק יתת, ששום מוות אבל שם טוב, ראים גם צמיים. עוד בקיצר, בוא נעשה סיכום קצר, ואולי נקרא עוד כמה דקות פה, ויש פה, יש פה עוד שיחה בחלק אמור, בחלק קובייס, בפרשת אמור חלק קובייס. שום הרב מפרט את הרב נחם, את הרב חיים, הרבה יותר בפירוט, והרב מוסיף שם הרבה פרטים. אז יש לנו בגמור ארבע שיטות, ובעצם זה שלושה, ביוסף וחנינים ורבשים עליי הם הולכים באותו כיוון וזה מחלוי כמה הגדר של קוי ודרש אם זה מצד הגבר, פויה או אם מצד החפצה, מה זה חפצה פה? חפצה זה עצם התפילה שזה הפעולה או יש מצד הנפעל, מה זה נפעל שהתקבל אצל הקודש ברכי אז אם זה פועל, אז מספיק מה זה פועל, אדם הולך להתפלל, צריך להתפלמוס מכל הרהור יתרכז בתפילה, אבל זה מספיק ירד בדרגה נמוכה, לא צריך להיות דרגה מאוד גבוהה. יש ניפר, שבשבוח יקבל את התפילה, פה צריך ביקר. בואו נלך הירייר, אודי שופל, שפל בירך, שבוח יקבל את התפילה. וזה לא משנה מה הוא עוני. עוני. וזה אבא תורנו נלך הירייר. זה הניפר. רק יש החפצה. שתפילה יהיה חפצה של תפילה, פה צריך, אבל אם ציינת על פחיים, שצריך להיות ביטל בדרגה מאוד גבוהה. רב חיים עושה יותר פשוט, אבל לפני השכינה. אבל הרב מעמיק את זה הרבה יותר. זה דרגה מאוד גבוהה, ירא אלוה, מה יודעים את השכינה? ירא אלוה. רב שיב עליי ורב נחם בריצחוק חוק מה שאתה עושה, זה שני הקצוות. נחם בריצחוק, אצלו הוא מתחיל לסעבוד את הקפונים, וזה מה שאומר בסוף סויטה, מספיק ירס חד בדרגה נמוכה, אז מה זה פוס איזה שם בירו? וזו הסיבה שהבבלה אומר את זה למסקונה, כי בבבלה זה פשוט כמו שבני, אי אפשר לטבוע משהו יותר מזה, אבל ירשלמה, אור, היו תרפשים עליוי, דרגה מאוד גבוהה, היו גם את המלך מריצחוק, אבל קודם כל מה עדיף לתרפשים עליוי? היה כתשמועים שזה אמר, ושמע, ורק תרפשים עליוי, כי מצד פנים וסניונים, טובים מהדרגה הכי גבוה. אז רשיב עליי וגם כאן יש את אוסוי, עכשיו רשיב עליי ורבי יוסף וחנינים אומרים אותו דבר, אבל בזה עצמו רשיב עליי ויותר, הוא מעמיק את זה עוד יותר, שצריך להיות חרדס קודש. בקיצר, ירא אלוה, הוא מדגיש יותר את הירא אלוה. עכשיו קודש שייך לחפצה של תפילה. שבחלק קובייס יש שם שיחה, זה בעצם שיחה על ספיר סוימר. זה שיחה היום כמעניינת, רב עושה שם סדר. סדר בסידור קצת. כלומר, איך אל תרב סידר את התפילה, לא משנה מכיסברי, בכיסר יש שם דבר מעניינים. אבל שם הרב מדבר על התפילה, מה זה רב חיים? פה הרב עומר הגדורה, יש באחרונים, יש לי גם עוד דברים. אדם ביט לחומץ, אדם ועט לחומץ, כל חמירה, כן? אבל לא יודע מה שמדבר. ביט לי את החומץ או לא? הוא לא ביטל? לא משנה. כי ביט לי בלב, צריך גם להגיד, אבל יקרה לי, הוא מפקיר. אתה יודע מה מדבר בכלל. עכשיו, יש באחרונים,
בספירה סוימבר, אם אדם לא יודע, לא יודע ראשון קודש, ולא יוצא ספירה סוימבר, תדלו ספירה בספור בפה, אבל אתה לספור, אתה לא ספרת. אבל אדם לא לספור בצרפתית, הוא קורא משהו צרפתית, הוא לא יודע מה מדבר, הוא סופר, הוא לא סופר. אפשר לספור כסף ככה, אבל אתה לא יודע מה אתה מדבר, אתה לא מבין מה, אתה לא יודע לספור. אז הרב מבאר שאדם, אדם שחסר לו את זה, חסר לו את זה, עומד לפני השכינה, אז חסר לו בחרץ של תפילה. זה כמו ספירס עומר, שאדם סופר ולא יודע מה סופר. לא יודע, לא יודע, לא יודע, לא מבין את ה... לא מבין לשם קודש. אין לו כל החפץ. עכשיו, זה הרב חיים מדבר, עכשיו הרב מדבר עוד יותר, הוא אומר לך פה בריחס, שלמרות שמצווה תפילה, זה מצווה שבמייסה או מצווה שבלב. לב הוא שייך תפילה. שמשהו מעניין, יש ספרים שחריידים, שעוד, שהם החילקו את המצוות לפי עברים. לפי עברים. איפה הכניסו תפילה? יש מצוות לא בפה, מצוות לא בעיניים, מצוות לא בעיניים, מצוות לא בלב. עוד אחרי זה מכניס תפילה בין הרשימה שמצוות לא בלב. וגם בסמק. עוד אומן צריך, צריך גם להגיד מילים, בלי מילים לא יועצה, אבל זה לא מצוות שבמייסה. זה מצוות שבלב. אני ארץ בו כמה שורות לקרוא פה. מצווה תפילה, כדיבר הרמב״ם, מצווה עשר לספר לו בכל יום. שנאמר, עבדת לשם לקייכם, ופי ישמיע לומדי, שעבוד את התפילה שנאמר לבובד בכל לבבכם, אומר חכום, איזה עבוד שבלב, זה תפילה. ורמב״ם מתאר תפילה, מצווה עשר, לעבוד השם בכל יום. לעבוד השם. בתפילה. אתה מסביר על פי ניגלה שהתפילה עבוד שבלב. מצאת פה עוד רמב״ם, חי מצזי ככי, שהיהודה מסחנן עם מספלל בכל יום, עם מגיד שבוכו של הקודש ברוך הוא, אחי יחשו אל צרוך, שצרוך להם, ובקושי בתחינה, אחר כך לא תשב איפה ידוע. באופן כללי אני חלוק את המצווה לשתי סוגים. יש מצווה שבמייסה, ציצס, תפילן, וגם בדיבר, זה גם נהיה מקרה מייסה, כניסה מגילה, ציצ מצרים, סיפרת ציצ מצרים, כדומה. שהמצווה בדיבר, אפילו צריך לכוון, זה מצווה בדיבר. יש מצווה שחוי בזל בובס. אהב את השם, יר את השם. עכשיו, בואו נחלק את זה ככה. יש תפילן, יש אהב את השם. תפילן זה מצווה שבמייסה, כן? אהב את השם, מצווה שבלב. איפה שייך תפילה? אתה רוצה לסווג, אתה רוצה רק שתי קטגוריות. אז תפילה שייך לתפילין, או אתה שייך לנבוא אהב ויהיה. מאיפה זה שייך? אז רב מבאר פה, צריך ללמד את זה לעצמו השיח, אולי נלמד את זה, קצת מוזג, קצת ללמד באמצע הקיץ פה, הספירה סוימר, אבל יש פה כמה יסודות מעניינים. אבל זה מבאר פה שתפילה זה שייך למצווה שבלב, לא למצווה שבמייסה. וחריידים אומר זה מצווה שבלב. ורב מבדק עם כל לושן הרמב״ם. עכשיו, בעצם זה מה שאורך חיים אומר גם כאן, מה אורך חיים אומר? שמאדם חסר לו אימי לפני השכינה, הוא התפלל, הוא אומר מילים. אבל אין לו חפצה. החפצה של תפילה, תפילה צריך לקחת פרשיס. זה החפצה של תפילה. עשרה צריך לקחת עשרית. החפצה של תפילה היא, שאתה תרגיש שאוי מלפני השם, זה החפצה של תפילה. אז זה מצווה שבלב. מה? פרש המילס לא מעכב. זה גם מאוד מעניין מה שאומר. פרש המילס לא מעכב, זה רק אובס מעכב. אבל אתה צריך כל התפילה לחשוב, להרגיש, שאתה אוי מלפני השם. ורב חיים יוצא ככה, אמרתו, באמצע התפילה, בבור החולה, אני חלמת.
עוד הלך תבור החליים, לא מה תבור החליים. אז למה יש אדם שלא חושב עליו, אוהב מלפני השם בבור החליים, אני לא צריך לתפלל עוד הפעם, להלוך. יש מכתב מרב, מישהו כותב לרב שהוא, כאילו הוא חשב שזה להלוך למייס עם אדם, הרב אומר, אני לא התכנתי אף פעם להלוך למייס לפסוק ככה, וגם הרב חיים לא התכנם למייס, הוא אומר, זה בביר ברמב״ם, זה לאו דווקא של משכן אדם, אחרינים. הם משכנו לך כזה דין, שאם אדם לא חושב, יש דין שלא חושב למה לפני השכן, זה הכל כתוב, אבל לא כתוב דין, שאם אדם באמצע תפיל לברוך אחד הוא חולם ולא חושב אוהב לפני השכן, אז הוא צריך לחשוב, אם אדם מדלג ברוך, אדם אחר תפילה, הוא מסתופס רגל. הוא נתן לה בתוך סידור, ודיב את שתי דפים יחד, לא אחת. כדי דלג. צריך לפעול עוד הפעם. לפי רב חיים יוצא, אבל זה ביר ברמב״ם, לא הולך למעשה. אבל לפי רב חיים יוצא, שאם אדם, בבור החולייני הוא חולם, הוא נזכר בבור החולייני שיש לו סטאקס, והוא מדבק שיצליחו, בינתיים הוא התחיל לחלום על הסטאקס, והוא חושב שבאמצע תפילה, וככה הוא אומר עוד ברוכה. אז אותו קטע, הוא לא התפלל. זה מה שבחם אומר. כי אילי לא יספר, המילים אילי הוא לא אומר. אם לא חושב, למה יוצא מכל זה? עכשיו, אלא מה יצא, לא אלא מה יצא. אבל מה יצא פה? כי תפילה זה מיצו שבלב. צריך להגיד. זה כאילו פרט, תנאי. אבל זה מיצו שבלב. שאלה מוסיף פה עוד שלא מספיק. להשכין את זה, יותר מזה, לסחן, קיצר, הרב מוסיף פה מעמיק הרבה על הרב חיים, אבל זה הנקודה, זה מה שמתאם בשיחה. שפה בשיחה מדבר, שמה זה אוהבים לפני השכינה, צריך יהיה לאלוה. אם לא חסר לו את זה, אז חסר לו, בחפץ של תפילה חסר לו, זה לא תפילה. בבוקר תפילה, נו, לוקח קרטונים על הראש. זה לא תפילה. רק פה נאם, ללוך למעשה זה לא פסק הלוך, אבל זה בטוח שממריץ מאוד חזק שצריך להשקיע בתפילה. צריך להשקיע בתפילה. מה? תפילים בשון יחיד לתפילה. בשמה? תפילים בשון יחיד לתפילה. נכון. כל אחד דבר תפילה.